עיקרון ראשון, זהו עיקרון הוואו. נכון שכאשר אתם עוברים חוויה יוצאת דופן, התגובה הספונטנית שלכם היא וואו. כאשר לקוח שלכם מגיע למצב של וואו, אנו מגדירים זאת כמצב של וואו W שווה ל-E פלוס 1. וואו שווה ל-expectation פלוס 1. ציפייה ועוד משהו. דהיינו הוואו -WOW מתאפשר אך ורק בתנאים שבהם הלקוח מקבל שירות שהוא מעבר לציפיותיו, ולכך אנחנו חותרים. נשיג זאת בעבודה בשני כיוונים. א', הנמכת ציפיות. אל תבנו ציפיות והבטחות גבוהות מדי. תמיד עדיף שלקוח יגיע אליכם בציפייה ממוצעת, ויצא מכם עם חוויית שירות הגדולה מן המצופה. ב', תנו קצת יותר. תנו ללקוח קצת מעבר לרגיל. לפעמים צריך לצאת מן המסגרת גם בדברים הקטנים, גם אם תיתנו מתנה קטנה, כגון עט ששווה שקל וחצי, לפעמים אותה עט יכולה להפוך את הקערה על פיה, ולהביא את הלקוח לזיכרון של חוויית שירות של וואו. העיקרון השני הוא עיקרון הנועלים. אין אפשרות לתת שירות ברמה גבוהה ללא קביעת נעלי שירות. היה לי לקוח אשר נהג להקשיב לשיחות של פקידות הקבלה עם לקוחות. ולהעיר להם על טיפול שאינו לטעמו. הערות אלה חזרו ונשנו והביאו את הפקידות למצבי תסכול. התברר שאותו לקוח, מנהל העסק, אף פעם לא חשב לבנות חוברת נהלים, אשר מבטאת בדיוק מה צריך לעשות ומה צריך לומר בכל מצב. בנו חוברת נהלים, אשר מביאה לידי ביטוי את רמת האיכות ורמת השירות שאתם רוצים לתת, ודאגו שכל העובדים ידעו להתנהג לפי נהלים אלה. ובכל פעם שאירוע עם לקוח חוזר על עצמו יותר מפעם אחת, אירוע שאינו מפורט בנהלים, הוסיפו אותו כנוהל. תמיד יהיו מקרים שבהם עלינו לתת בידי העובד או לעצמנו את שיקול הדעת. אבל ככל שתשאירו זאת ליוצאים מן הכלל, ואת הכלל תכסו בנהלים, כך אתם מבטיחים את הביצוע בפועל של איכות השירות כפי שאתם רוצים. העיקרון השלישי הוא עיקרון העלות תועלת. אי אפשר לקבוע רמת איכות שירות ללא גבולות. איכות שירות עולה כסף, ועל כן עליכם לקבוע את נוהלי השירות גם בהתאם לעלויות. לדוגמה, כשמלון באילת מעסיק מיניבוס במשרה מלאה על מנת להביא אורחים לשדה התעופה ממנו, זוהי פעולה של איכות שירות שיש לה מחיר. כשמלמדים את פקידת הקבלה איך לקבל אורח חדש מבחינת השיחה, והפעולות שהיא מבצעת זוהי פעולת שירות שאינה כרוכה במחיר. נעלה החזרת מוצרים ופיצוי לקוחות. כמה זמן אתם מקדישים ללקוח? כל מה שאפשר לתת לו ערך כספי צריך להיות מוארך עם סדרי עדיפות. על מה כדאי לוותר ברמת עלות תועלת ומה צריך להשאיר. שימו לב תמיד למחיר שמשלמים על איכות שירות גבוהה. העיקרון הרביעי הוא עיקרון הדברים הקטנים. אני קורא לזה הדברים הקטנים הקובעים את ההבדל הגדול, וכמובן את התוצאות. אל תזלזלו לעולם בפרטים הקטנים. כשבחדר המלון אין שטיח על הרצפה, עבורי כאורח זו בעיה. לבעל המלון זה פשוט נראה כפרט קטן ושולי. כך גם הלחמניות בארוחת בוקר שאינן טריות מספיק. וכך גם אם המלצר יתנהג בקוצר רוח, ודוגמאות אינן חסרות. אני מציע לכם, ולא חשוב באיזה תחום אתם, לבדוק עם לקוחותיכם, מהם הדברים הקטנים החשובים להם. ודאו שאצלכם הכל בסדר.